הלאה, עובדים. הלאה, כן, כן. טוב מור, כן. הלאה, גבוה, כן, נקים גבוה. הלאה, כולם עובדים, טוב. תדעו להיות באותו קצב, אלעד ואמרה, למה אחד הולך אחד חוזר? אלעד, למה לא הולכת לשם? אתה לא יכול לעשות מפה? למה? תעשה לנו. בטח לא מפה עכשיו. כן, למה? כן. לא משנה, הנה, עכשיו אמרתי, דיקנתי. הלאה, לא. הלאה. טוב. אחד, זה 5 2. 3, 2, 4, 5. קצת להיות הקצרה, כל רגל. הלאה, יובל, לדבר, כן, ספוט גבוה, כן, גבוה, כן. כן, טוב, יפה. כן, טוב מאוד, שיווי משקל. כן, שלום, כן. יש לנו עוד דקה. הלאה, עוד דקה, כן. עבוד הזריזות, הלאה, כן. הלאה, כן. הלאה, לא מתעייפים, חצי דקה. טוב, כן.